אני בחרתי בשביל הכלכלה, בשביל הביטחון. אך ורק, בגלל הביטחון. כולים, גם כלכליים וגם ביטחוניים. אני שם את על המוזניים ואני מכריע מה שיש. אני מאוד מאוד מקווה שיהיה לנו יותר טוב במדינה הזאת, מספיק עם כל מה שאנחנו עוברים, ומי שיעלה, אני מקווה שיהיה לו שכל ולא רק כיסא. חייב לבחור בין שני מנהיגים, יש לנו את ביבי והרצוג, ואני מחליט משהו טוב ועושה את השיקולים ואז בוחר. כולם מבטיחים הבטחות. המצב יהיה אותו דבר, מאיפה הוא יביא כסף, מאיפה הוא יביא כסף, שהוא יוציא את הדירות, ירוקן את הדירות, כל זה סיפורי פוגי. שביתות יהיו, מלחמות יהיו, שלום לא יהיה, כלום לא יהיה. אז אנחנו צריכים ביטחון.